אז איזה צבעים ישלטו הקיץ? מה יהיה המראה האופנתי של קיץ 2009? ואיזה הדפסים יהיו על הבגדים? שלום לסטייליסטית, גלה רחמילביץ'. שלום רבית. מה יש לך על הראש? נוצה. אני חייבת להבין מה הסיפור של הנוצה הזאת. אז ככה, בקיץ הקרוב אנחנו עוברים למראות מאוד קלאסיים ומאוד אירופאיים, אז אני השתלבתי במראות כבר עכשיו. ושמתי נוצה בריטית על הראש. זאת אומרת, הנוצה הגיעה אלינו הישר מאירופה? הישר מאירופה. למחוזותינו? בהחלט. אוקיי, גל, אז מה באמת נראה הקיץ? יש איזושהי מגמה אחרת או שהקיץ ממשיך? תראי, הקיץ אנחנו מבלות. עבדים כלילים, מה שנקרא העונה זה less is more. מראה השכבות יוצא, המראה הכליל, מראה שאנחנו שמים שכבה אחת, מאוד לבוש, מאוד יפה. יש לנו הדפסים, מראה היאכטות חוזר, אנחנו הולכים לחגוג ולשוט על יאכטות, כל ההדפסים של העוגנים. אנחנו רואים את הגברת הראשונה באמת בלוק של, מה זה, הדפסים של חיל הים? זה... כן, אז זה באמת מראה היאכטות. חזרנו למראה של הים. עם הדפסי עוגן ודפסים כחול לבן. אנחנו יכולים לראות פה בגדים של מתאים לי, שבאמת המראה הזה הוא מאוד חזק. גם הכפכפים נותנים איזושהי תחושה של אווריריות ונוחות. כן. כל הקיץ הזה מתאפיין בעצם בנוחות, בשכבה אחת, כיפית, בגדים כלילים ואווריריים, הדפסים כיפים שנותנים תמיד הרגשה של קיץ, מראה מאוד קליל. זה נכון שגם באמת כל הבגדים הם ככה גזרות שנשפחות על הגוף, לא ממש מדגישים את המתאר של הגוף, אלא להפך, יותר גדול, יותר חופשי. במידה. כמובן שבמידה, המגמה היא מראה מאוד משוחרר, לא מראה צמוד, לא מראה שהוא לוחץ ומבליט את מה שאנחנו לא רוצות להבליט, אבל בהחלט מראה שהוא לא יותר מדי רחב. מה אנחנו רואים עכשיו? זה נראה כמו גם ככה מראה ליום-יום עם מכנסי פשטן. אני מצליחה להבין מפה שזה מכנסי פשטן. נכון, אנחנו רואות פה את יפה, מציגה לנו בגדים של קרייזי ליין במראה הקליל, מכנסי פשטן, חולצות טריקו עם דיטלים, צבעוניות מאוד נעימה. ואקססוריז גם, לא נפרדנו מהאקססוריז. לא. אנחנו אמנם ממעיטים בהם הקיץ לעומת קיץ שעבר, אבל בהחלט אנחנו ממשיכים לשלב אותם, והם בהחלט מוסיפים לנו צבע. מה אנחנו רואים עכשיו? אנחנו רואות את אירנה, במה שנקרא המראה הצעיר והקליל, בחציות בגזרת A, שמאוד מאוד מחמיאות. הגזרה הזאת מחמיאה לרוב בנות ישראל, נכון? כן, אנחנו אנשים עם האגן, זה עושה לנו יופי, עם חולצה צבעונית, עם הדפסים שמאוד מאוד נראות אותם המון בקיץ הקרוב. גם החגורות המאוד דקות, אני רואה את זה גם כן, החגורות גם ירדו במשקל. גם אנוכי. כן? כן, גם את מדגמנת לנו פה חגורה דקה. החגורות האהובות יוצאות מהאופנה. זהו, חדל חגורות אבות? זהו, אנחנו עוברים לחגורות דקות, אם בכלל, אז כבר חגורה דקה. למה זה יעשה אותנו דקות יותר? בואי נקווה. אוקיי, ויש לנו מראה אחד נוסף ואחרון, מה... יש לנו את המראה האחרון שהוא בעצם המראה הפרחוני. הקיץ, הדפסי הפרחים שולטים בכל מיני צבעים, בכל מיני גוונים, בכל מיני צורות. זה מתאים לכולן פרחים וצבעוניות ססגונית שכזאת? תלוי בגודל. ככל שאנחנו יותר גדולות, ככה ההדפס צריך להיות יותר קטן. וככל שאנחנו יותר קטנות, אנחנו יכולות להתפרע ולהרשות לעצמנו. אנחנו יכולים לראות טוניקה של אוניגמן, שהיא מאוד צבעונית ומאוד מחמיאה, ונותנת תחושה מאוד אוורירית ומאוד קיצית ומאוד כיפית. בקיצור, הקיץ הזה אנחנו הולכים לראות הכל מהכל, גם אוורירי, גם כיפי, גם צבעוני, גם קיצי. אנחנו הולכות ליהנות לגמרי. תודה רבה, גלה רחמילביץ'. אני מודה לכם שהייתם איתנו, היה תענוג גדול במיוחד. ועד לשבוע הבא, קחו הכל בקלות ושחקו עם החיים, כי הם רק מתחילים. להתראות. תגידי, איך מטשטשים באמת פגמים, מי שיש לה בטן שרוצה לדוגמה להסתיר או ידיים נפולות, שזה גם צרה לא קטנה? אז דווקא בגיל, ככל שאנחנו מתבגרים, עם הגיל, את יודעת, האור והגוף והדברים זזים ומשתנים,